אתה גר כאן? חלקית. מה זאת אומרת? סוג של גר ברחוב. למה? את האמת, ההורים שלי נפטרו לפני שנה, סיפור עצוב. ולמה לא הלכת לפנימיה? זה מקום שיעזרו לך. אני לא כל כך מסתדר עם מסגרות. לא מרגיש בנוח שמישהו עומד מעליי ואומר לי מה לעשות כל הזמן. ואין לך חברים, משהו, משפחה אחרת? משפחה אחרת אין, וחברים. מנסה לי להתרגל להיות לבד. מה אתה עובד? אני סאונדמן. אולי הם יכולים לעזור לך, אבל... אני מסתדר בלי עזרה. ומה, עדיף לך לגור ברחוב? אתה לא היית רוצה בית חם? אפילו לבד, אבל נראה לי שיותר נעים לגור בתוך בית ולא ברחוב. יש עדיין את החלק הזה שהשכר דירה, מטלות, לחשוב על יותר מדי דברים. אבל אתה עובד, זה לא שאין לך איך לשלם. יש, אבל לא מתחשק. זה החיים שלך, אתה צריך לבנות אותם עכשיו. זה לא כל החיים הזה תגור ברחוב, עד כמה זמן יהיה לך משפחה משלך? מה אתה חושב? אתה רוצה גם שהם יגורו ברחוב איתך? עדיין לא הגעתי לחלק שאני חושב על משפחה, את האמת. פשוט לא נראה לי שילד נורמלי, שילד בן 19 עוד מעט יגור ברחוב. אתה לא צריך להתגייס? מה עם הצבא? ברחתי. אבל אם אתה היית הולך פחות למסגרת כזאת, היו נותנים לך בית, משהו. תקשיב, אני צריכה ללכת פשוט. בואי נדחה את הטלפון שלי, אם אתה צריך משהו, יש לך? על היד. אבל זה הטלפון שלי, אם אתה צריך משהו, פשוט תתקשר, אני אבוא, אני גרה פה, אם אתה צריך משהו, פשוט תתקשר, בסדר? וכל דבר שאתה צריך, אוכל, בגדים, הכל אני מוכנה לתת לך. אוקיי, תודה. אם אתה צריך כסף, אתה יכול להגיד. תודה, אבל לא נראה לי שאני מצטרף. אל תפחד לבקש. לא. את החיים לבקש. בסדר? בסדר. תודה, יום טוב. יום טוב.